הוא היה אומר לי להתפשט, להיות יפה, לחייך. הילדה הזאת יכולה להיות גם הבת שלכם. שכבתי איתו, הוא צילם את זה, העלה את זה לאינטרנט, וכולם ראו את זה. בחמישי, שומר מסע חושף. משהו פה לא בסדר? לא אמורים לעשות לי משהו שהוא לא נעים לי. מה קורה בחדר הסגור של הילדים שלנו? אפילו ההורים שלי לא ידעו שקורה לי משהו. שומר מסע חינם נון לוי, חמישי אחרי החדשות.